أنو لن يخطف لنا لن يخطف لنا مين יכתבו אבל שהוא בעצם אמר הוא לא רוצה סתם בשביל זה הפסק אבל זה כן לא יגיד עוד לך לא זה בסדר לא חייב אוקיי רגע עכשיו עוד ברכה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על מצוות תפילין על מצוות תפילין רגע זה ככה עכשיו ב בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך היום, על לבבך, ושננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך, ובקומך, וקשרתם לאות, וקשרתם לאות, על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך, וכתבתם. על מזוזות ביתך ובשעריך.